נמצא איתנו דוקטור אמיר פוקס, חוקר בכיר במכון הישראלי לדמוקרטיה, כדי להסביר לנו יותר לעומק על חוק יסוד החקיקה ולהבהיר איך החוק הזה אמור לשפר את המצב הקיים. ערב טוב לדוקטור אמיר פוקס. ערב טוב לוסי וכבוד השופטת דורנר. שלום. אז קודם כל אמיר, בוא תנסה להגיד, אתה יודע, אומרים חוק יסוד החקיקה, חוק יסוד החקיקה, מהו חוק יסוד החקיקה? למה כל כך הרבה פעמים ניסו להעביר אותו ולא הצליחו, ולמה אנחנו בעצם צריכים את זה? טוב, זה הרבה שאלות, אני אנסה לקצר. שלוש. קודם כל, מה זה? זה משהו שמאוד מאוד נחוץ וחסר אצלנו, משום שאין בכלל חוק שמסדיר את הכנסת, את הסמכות של הכנסת לחוקק ואיך מחוקקים, ובעיקר אין חוק שמסדיר את ההיררכיה שאומר שחוק יסוד עליון נורמטיבית לחוק רגיל, ושחוק רגיל לא יכול לפסול חוק יסוד, ושיקבע כמובן את הסמכות של בית המשפט לפסול חוק רגיל שסותר חוק יסוד. זה בגדול מה שצריך להיות שם, אבל אם את שואלת אותי למה זה נורא נורא חשוב ודחוף שנעשה את זה, האנומליה הכי גדולה במשפט הישראלי, לפחות בעיניי, וגם בעצם הבעיה החוקתית הכי חמורה שלנו, היא שחוקי היסוד לא משוריינים ברוב מיוחד. חלקם משוריינים ברוב, משוריינים במרכאות, ברוב של 61, שכל קואליציה יכולה לשנות אותם, ברגע שיש לה את הרוב המינימלי של קואליציה של 61, אבל, וחלקם לא משוריינים בכלל, כולל למשל החוק שהוא בעיניי חשוב ביותר, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הוא לא משוריין, ולכאורה אפשר לשנות אותו בשלוש קריאות ביום אחד, ברוב קטנטן של 2-1. זאת אומרת, זה אבסורד ממש שקשה לתאר אותו, כשאתה מדבר מול משפטנים חוקתיים במדינות אחרות, זה נראה להם הזוי לגמרי, ובצדק, כי זה באמת הזוי לגמרי, שכל רוב מקרי יכול לכאורה להפוך על פניה את כל שיטת המשטר, לשנות את איך שנבחרים, לשנות את איך שמקימים ממשלה, וראינו גם שזה לא תיאוריה, אנחנו רואים את זה קורה. זאת אומרת, הכנסות שלנו, במיוחד בשנים האחרונות, אנחנו ראינו משהו כמו 30 תיקונים לחוקי יסוד בכל עשור, כולל 22 תיקונים ב5-6 שנים האחרונות. זאת אומרת, מתקנים ומתקנים, זה כמו פלסטלינה. כן. אלה חוקי המשחק שלנו, ולעשות מהם צחוק על ידי זה שאתה מתקן אותם, ולא סתם מתקן אותם, כי יש איזה עניין עקרוני נורא חשוב, אתה מתקן אותם כי זה מה שנוח לך פוליטית. והרי, אם את שואלת אותי, למה הגענו בכלל למשבר הגדול של 4 מערכות בחירות, בעיקר 3 היו דחופות, אבל גם הרביעית, הרי הכל נסב סביב העובדה, שצד אחד של המפה הפוליטית ניסה להשיג 61 כדי ממש לשנות את השיטה, זאת אומרת, לשנות את סמכויות בית המשפט העליון, לשנות את איך שנבחרים השופטים, לשנות את חסינות חברי הכנסת, או לעשות חוק צרפתי, והכל בגלל שיודעים שזה על השולחן. ברגע שכל המערכת הפוליטית יודעת ש-61 ח"כים יכולים לעשות הכל, אז יש אינטרס מאוד חשוב, אז מנסים עוד בחירות ועוד בחירות ועוד בחירות. אם היינו במצב דומה למה שיש בכל מדינה מוכרת שיש בחוקה, היינו צריכים או רוב של 2/3, שזה בישראל 80 חברי כנסת, או שצריך אישור בשני בתי פרלמנט, ובחלק מהמקרים גם וגם, זאת אומרת, גם רוב גדול, גם אישורים בכמה בתים, או אישורים בפרובינציות או בפדרציות שכפופות למדינה. זאת אומרת, ההליך או לפעמים צריך זמן גדול בין קריאה אחת לקריאה אחרת, זה מה שאמור, זה אמור להיות בעיניי הפרק הכי חשוב של חוק יסוד החקיקה, ההפיכה של חוקי היסוד למשהו שקשה לשנות אותו. אנחנו מציעים במכון רוב של 2/3, אפשר לדבר על דברים אחרים, יש גם, הייתה הצעה בעבר של נאמן, שדיברה על 65 או 67, ושהקריאה הרביעית צריך לעבור חצי שנה בין הקריאה השלישית לרביעית, לא משנה, זאת אומרת, כמובן שצריך לקבוע את הפרטים, אבל הנקודה החשובה היא שלא כל רוב רגעי, יוכל להפוך על פניה את השיטה, את השיטה המשפטית, את השיטה של איך נבחרים לכנסת, זה מאוד מאוד לא תקין, וזו הבעיה העיקרית שחוק יסוד חקיקה אמור לפתור. אגב, אתה יודע, אני חושבת שאולי אחד העניינים בממשלה הנוכחית, אתה התחלת ואמרת שאחת הבעיות הגדולות הייתה שבעצם כל אחד מושך לכיוון הפוליטי שלו, הוא משנה חוק ומוסיף עוד סעיף ותת סעיף, השאלה היא בממשלה מורכבת כמו הממשלה החדשה הזאת, שכל אחד באמת מושך לכיוון שלו, האם במקרה כזה, חוק כזה הוא עוד יותר נחוץ, מאשר אפילו בממשלת נתניהו, שבוא נגיד שם הרצון היה יותר פרסונלי והישרדות פוליטית? החוק הזה נחוץ בכל מקרה. אני לא חושב שזה מאוד השתנה.
הנחיצות שלו היא פחות לה, כשמחוקקים כזה חוק, לא חושבים בעיקר על עכשיו, על הממשלה הנוכחית ואיך היא תתקן חוקי יסוד, או על הממשלה הבאה, חושבים עשורים קדימה, זה אמור לשריין את המצב הקיים, אבל לא להפוך אותו לסטטי שבלתי ניתן לשינוי, אני לא הייתי רוצה, למרות שיש לי ביקורת על זה שאצלנו מחוקק, עשו 30 תיקונים בכל עשור, ובמקומות אחרים יש איזה שני תיקונים בעשורים, אני לא הייתי רוצה שנגיע למצב של סטגנציה מוחלטת, כמו בארצות הברית, שכבר 20 ומשהו שנים אי אפשר לתקן שם את החוקה, לא הייתי רוצה חוקה בלתי ניתנת לתיקון, אבל כשאתה חושב על שריון של החוקה, ולעשות כלל שינוי חוקתי יותר מאשר אצלנו, אז אתה צריך איזה משהו באמצע, משהו שמאפשר לרוב גדול, נניח כמו שאמרתי שני שליש, שזה יכולה להיות קואליציה רחבה, פלוס גורמים מהאופוזיציה, וככה ראוי. ראוי שלתיקון של כללי המשחק תהיה שותפה גם האופוזיציה, לפחות חלק קטן ממנו. ככה זה בדרך כלל, או שאתה צריך, כמו שאמרתי, שיעבור זמן ארוך כדי שיאפשר דיון ציבורי, כדי שיהיה אפשר למנוע את המחטפים הפוליטיים האלה בכל פעם, וזה לא כל כך קשור להרכב הממשלה. הממשלה הזאת היא ממילא ממשלה מאוד מאוד צרה, אז לכאורה, אם אכן, הלוואי, תעביר חוק יסוד חקיקה שמשרן את חוקי היסוד, היא בעצם לוקחת על עצמה להגביל את עצמה, כי היא עצמה לא תוכל להעביר חוקי יסוד ברוב של ה-61 שיש לה. וזה לא נורא, אני חושב שחוקי היסוד לא צריכים להשתנות כל הזמן. חוקי היסוד מכללי המשחק. זהו, תלוי את מי אתה שואל. בעצם גם הממשלה הזאת, במידה מסוימת הממשלה הזאת, זה מה שהיא אמרה, אנחנו לא רוצים עכשיו לעשות רפורמות גדולות, אנחנו רוצים לטפל בבעיות, להתעסק בחברה, בכלכלה, בביטחון, לא חייבים כל הזמן לתקן את השיטה עצמה. תלוי את מי אתה שואל בממשלה הזאת, אתה יודע. בסדר, אבל כשקוראים את קווי היסוד שלה, אז רואים דווקא כן רצון פחות להפוך את הכל על פיו, אלא להתמקד בבעיות של חיי היום-יום. זה נכון שצריך גם לחשוב רחוק, וגם עצם הוועדה הזאת שאמורה לתקן את חוק יסוד החקיקה, זה דבר אסטרטגי, כמובן. ובעיניי הרי גם חוקי יסוד חסרים בהם עוד דברים, חסר לנו חופש הביטוי, חסר לנו שוויון. יש הצעה של חוק יסוד זכויות במשפט, יכולה להיות חבילה שמצד אחד משלימה את הזכויות החסרות, אלה שמניתי, ומצד שני מאגנת את הכל עם חוק יסוד חקיקה, ובכך יהיה לנו כבר כמעט חוקה, כבר כמעט ולא יהיה חסר שום דבר. אם אנחנו משלימים עוד כמה חוקי יסוד, עוד כמה זכויות יסוד, ומוסיפים את העניין הזה של חוק יסוד חקיקה. כן, רק שלא נהיה כמו שאמרת בארצות הברית, שחוק יסוד זה גם להחזיק נשק, ואז אי אפשר להיפטר מזה לעולמי עד, כמו שב... נכון, אז צריך להיזהר שזה לא יהיה משהו שבלתי אפשר לשנות אותו, בלתי אפשרי לשנות. דוקטור אמיר פוקס, תודה רבה לך על ההבהרות האלה, תודה רבה. תודה, ערב טוב.